איך לשחרר את המראות המזעזעים שראינו בשבועיים האחרונים. בסרטון הזה אני אדבר על מה לעשות, מה לא לעשות, וגם בסוף אני אתן כמה מנטרות שיכנסו לנו לתת המודע. שווה לראות עד הסוף. בשבועיים האחרונים נחשפנו לדברים מזעזעים, תמונות וסרטונים שהדעת לא מסוגלת לקבל. דברים קשים מנשוא. חלק מכם ראה את זה כל היום, באובססיביות, באמצעי המדיה השונים. התמונות נחרטות בזיכרון. תת המודע שלכם יכול לאט לאט להתחיל לעזור לכם למחוק אותם. מה שבטוח זה מזיק לכם. יוצר לכם חרדות, נידודי שינה, סיוטים, הדחקות ופחדים מיותרים. אז מה לא לעשות? תפסיקו לחפש סרטונים כבר עכשיו. בכל פעם שאתם נתקלים בסרטון נוראי, תגללו אותו מיד. אם עדיין שולחים לכם סרטון מזעזע, אל תראו אותו. תפסיקו לראות חדשות בצורה אובססיבית. בטח לא ליד ילדים. בשום אופן. אבל בשום אופן. אל תירדמו עם טלוויזיה שמשדרת חדשות. זה נכנס לכם ישר לתת המודע. אז מה כן לעשות? תחליטו, למרות כל העצב שאתם נכנסים לשגרה חדשה. נסו כמה שפחות להיות במדיה. תחליטו להתעדכן רק שעה ביום. כנסו לאפליקציות רק למבזקים. תתנדבו במקומות, זה יעשה לכם טוב. בחרו להיות בסביבה מרגיעה. תתחילו לראות תוכניות וסרטי קומדיה. אם אפשרי, נסו בהדרגה לחזור לעבודה. הליכה על חוף הים יכולה מאוד לעזור. נשימות בשיטת 5x5. תרגילי מדיטציה ודמיון מודרך. תיכנסו ליוטיוב, יש שם הכל. תחליפו מחשבות שליליות במחשבות חיוביות. אם צריך, אפילו בכוח, דברו לקול הפנימי שלכם. אל תתביישו, דברו עם אנשי מקצוע. תקשיבו ותחבקו אחד את השני. תהיו יותר סבלניים ומכילים את בני הזוג שלכם, וכמובן את הילדים. שחרור נפשי ופיזי. ספורט, הליכה על חוף הים, כתיבת רגשות, ציור, מוזיקה שאתם אוהבים, כל מה שעושה לכם טוב. אני כאן בשבילכם בפרטי, בביו, וגם בטופס הזה שמופיע כאן למטה. נתפלל לימים טובים.